ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב, אנחנו עם ספורט ברשת בשידור חי הישר מאולפני רדיו חיפה. רגע, יש לנו שידור חי מהגרלה, מה קורה רגע אבירם? רק תפתח לי... הגרלה עדיין לא התחילה. אז רגע, תפתח לי רק את המיקרופון יותר, תגביר שאני אשמע גם את עצמי, אני מבין שאתה בהתרגשות. בכל זאת, אנחנו פה מחזיקים אצבעות שהגמר יהיה הפועל חיפה ביתר ירושלים. למה? צדוק מלכה, אהלן, ערב טוב. אהלן, ליאור, שלום, ערב טוב. טוב לכולם, אני דווקא יותר בכיוון של רעננה בגביע. רעננה, קריאת שמונה, גמר גביע המדינה. במתנס של אז אבירם היה להפקה והביצוע טכניקן באולפני רדיו חיפה, הוא גם שליחנו מיוחד להגרלה, אריאל נס שלי מסייע לו בהפקה, וכמו אנחנו מתי הגרלה? אוטוטו, לא? אנחנו ממתינים בסבלנות ממש עכשיו, כרגע עוד מדברים שם, אני עדיין לא שומע את הכל, אבל עדיין לא הרבבו את הכדור. אז אני מבקש, ברגע שאתה רואה את הגרלה אתה פורץ ואתה אומר לנו כאן, אנחנו בהתרגשות סי כאן באולפן, והערב גבירותיי ורבותיי יש דרבי, דרבי בחיפה. היום? כן, היום, הערב. אה, באמת? כן, הערב, בתשע. קבי חיפה מערכת את הפועל חיפה, ליאור, אתה מתרגש? את האמת? לא. אתה תהיה בסמי עופר? אני חושב שמכוח האנרציה אני אלך, okay. אבל אם תחפש עמוק בלב שלי, אני כבר לא רוצה ללכת. כולם מיואשים. זה עונה מסויטת. כל הזמן יש דרבי. זה ללא הפסקה. העונה יש הדרבי. יש המון משחקי דרבי. טוב, נשמע. מה אתה אומר, צדוק, מה יהיה ערב? אני כבר לא יודע מה לומר לך. אני ראיתי את הדרבי האחרון, ראיתי את הדרבי לפני... קשה, קשה לי, קשה לי, אתה יודע, לנבא, לדעת פחות או יותר מה יהיה. כל כך רוצה שמכבי חיפה, אתה יודע, קצת ייצאו מכל האנרגיות השליליות האלה. לא יודע מה. אבל נראה לי סיפור גמור. תן לי עוד קצת זמן, אולי אני... חבר'ה, צריך להתעורר, להתעוזה. הערב יש את הדרבי, ועוד מעט נהיה עם חצי גמר גביע המדינה בכדורגל. אבירם מויאל, יש משהו התפתחות, אנחנו בלחץ פה באולפן, תעדכן אותנו. עדיין לא, עדיין עומדים, מדברים שם, דנים, אתה יודע, אנשים מחכים להגרלה. מחכים, אנחנו פה באמת תחסי. מה אתה אומר שיהיה הגרלה צדוק? מי אתה חושב שיהיה בחצי הגמר המשחקים? אין הרבה אפשרויות. אני אומר שהפועל חיפה יצאו עם רעננה. אני חושב שיהיה רעננה קריית שמונה, הפועל חיפה ביתר, והגמר יהיה רעננה ביתר. אז יהיה צדון מלא.
וטדי. אז יהיה יותר מלא. אם ביתר בגמר יש אצטדיון מלא. ביתר בדיוק. כשביתר בגמר, גם הפועל חיפה, אל תדאג מבחינת... גם הפועל חיפה מפתיע עם הקהל. ראינו 5,000-6,000 אוהדים כבר בדרבי. אם הם יהיו בגמר, אז יגיעו לפחות 10,000 מהפועל חיפה. 10,000? לדעתי כן. יש? כן. כן? אתה חושב שיש? כן. אני עדיין לא ראיתי את כולם... אז איפה הם, למה הם לא באים לדרבים ולליגה, הקבוצה רצה לאליפות? כי הם עדיין לא מאמינים, הם עדיין לא מאמינים. היא רצה לדאבל הפועל חיפה השנה. יכול להיות, אבל אולי אין אוהדים. תשמע, הפועל חיפה חייבת נצח ערב, כי אחרת באר שבע בורחת לה, תהיה כבר, פער כבר 8 נקודות של באר שבע לפני המשחק. כן, מבחינת הסיכוי של הפועל חיפה להיצמד לשלישייה המובילה, אם זה מכבי תל אביב, בית"ר ירושלים ובאר שבע, אז הם חייבים לנצח. אני מאמין שהם אני מניח שהם מבינים את העניין הזה, אבל לדעתי היום אלה משחק הרבה הרבה יותר קשה. בוא נשמע מה הולך לקרות בשתי הקבוצות, צדוק מלכה וליאור שלום, אנחנו עכשיו עם אלעד הסולין שלנו, רדיו חיפה, אלן אלעד, ערב טוב. ערב טוב לכולם. אוקיי, נצרף את אלעד, רק הרגע הגרלה. כן, אוקיי, אנחנו באמת אחרי, אנחנו בשידור חי עם אבירם מויאן, תסלח לי רגע אלעד הסולין, אבירם מויאן. קבוצה ראשונה, הפועל באר שבע? איזה באר שבע? לא, מה זה? הגרלת נשים. הגרלת נשים. תתאור, אני לא מבין. אני רואה פועל באר שבע. לא, אולי החזירו אותם. יש הפועל באר שבע קבוצת נשים? פעם היה מילה. כן, אסולין, דבר. דבר, אסולין, כן, אנחנו איתך. אני לא מסקר את הפועל באר שבע נשים, זה כבר נחמני. למה לא? תגיד לי מה רע. אבל אנחנו מתכוננים למשחק היום בערב באצטדיון סמי עופר, בדרבי החיפאי, האחרון לעונה במסגרת הליגה. האחרון בהחלט. האחרון בהחלט, אתה יודע כבר כמה דרבי היה השבוע, כמה דרבי היה בתקופה האחרונה, אתה כבר לא סופר. מכבי חיפה תעלה בהרכב זה למה שפתח את המחצית השנייה במשחק הדרבי האחרון ביום חמישי, מה שאומר שאוהד לויט החליף את עומרי גלזר בשער, שער שחקני השדה, אותו הרכב שפתח מול... רגע, אלעד, הם מרוצים מאיך שהם נראו שהם עולים עם אותו הרכב? סליחה ש... תראה... אני הייתי חושך. אני בדיוק כמוכם ישבתי שבועה לפניכם שבועה אחריכם וראיתי את אותם הדברים שגם אתם רואים, אני לא מרוצה. תראה, אני אגיד לך משהו, גם פרד רוטל וגם מוחמד אלחם, עם מה שיש להם כרגע הם משתמשים, יש המון שחקנים גם ישראלים, הם לא משתמשים בזנתי אלעד. לא, זנתי גמר, עשית סיפור שלו. כי זנתי עוד לא חותם על החוזה, וגם מוחמד הלך... אז מה, בינתיים הוא פה לרשות המועדון, וזה כן סוג של שחקן חוצפן, שכן יכל לעזור למועדון. בייחוד, סליחה אלעד שאני קוטע אותך, בייחוד ששחקני מכבי חיפה מראים אדישות מוחלטת. אני בסוגיה הזאת, אני חושב שאני קצת חולק עליך, מהסיבה הפשוטה. הלו, אתה ילד. גדלת במכבי חיפה, כן, אבל... נתנו לך את הבמה, מה עכשיו את הבמה מתפצץ? צדוק, נוצרה סיטואציה. אז מה, אז עכשיו אתה הולך נגד? בוא, תוכיח את עצמך, תראה שאתה באמת שחקן שווה, ואתה שחקן לגיטימי בליגת העל, או שחקן לגיטימי בהרכב של מכבי חיפה, ואז תבוא תדבר על כסף. אתה לא יכול לפני... בכל הקשור לזנתי, כשמוחמד הלך הגיע לפה לפני מספר חודשים, הוא ערך עם זנתי שיחה, ואמר לו, אני אתן לך את ההזדמנות, אני אתן לך את ההזדמנות להוכיח שאתה כן ראוי ללבוש את החולצה של ההרכב של מכבי חיפה. אם אני לא טועה, אני לא רוצה להגיד משהו שהוא לא נכון, הוא קיבל את ההזדמנות מאז שמוחמד הלך רק פעם אחת. לא, הוא קיבל שתי משחקים כמחליף. שתי משחקים, זהו. התחילה הגרלה. רגע, יש לנו איתות מאולפן ההגרלה, תסלח לי רגע אלעד הסולין, אנחנו באמת עושים פה באולפן, השידור שלך אבירם מויאל, מה קורה שם? ביתר ירושלים נגד? הפועל חיפה, 1,000,000%. רגע. רעננה. עדיף את ביתר פה בבית. קריית שמונה. וואו. זה שאלות רעננה. הפועל חיפה. הפועל חיפה נגד הפועל רעננה. רעננה, קבוצה קשה מאוד. קשה מאוד. אבל החצי גמר כאן בסמי עופר. מאז שמלאכם קרות תהיה... זה שני משחקים או שזה משחק אחד? משחק אחד. משחק אחד? משחק אחד. רגע, אז אם כן, ביתר ירושלים, הפועל קריית שמונה, הפועל חיפה, הפועל רעננה, אלו שני משחקי חצי הגמר שהתקיימו באצטדיון סמי עופר. גמר ביתר ירושלים, הפועל חיפה. ויש... וכן, ביתר ירושלים מחזיקת גביע... לא, סתם, לא. דאבל, דאבל. הפועל חיפה קבוצה קשה. עזוב. אני חייב לומר שהפועל רעננה היא הקבוצה המועדפת על שחקני הפועל חיפה, שהיא הקבוצה שהם רצו לקבל בחצי הגמר. מי? הפועל רעננה. כל אחד מהשיקולים שלו... הם כל כך מזלזלים שם בהפועל חיפה, בהפועל רעננה? הם לא מזלזלים, דווקא הפועל רעננה, מאז שמנחם קורצקי הגיע לפני מספר חודשים, מגלה עונה נהדרת, ראינו כמעט התחלת מכבי פתח תקווה. ועשתה שינוי בשער, ששינה לה את כל הקבוצה, הביאה את ויסקרה. אבל לטובת אלה שמצטרפים, רק תגביר אותי בבקשה, אני לא שומע את עצמי, אבירם, אז אם אתה יכול לסדר את זה, כי אני את עצמי לא מצליח לשמוע. עוד טיפה. הביאו שוער בדרום אמריקה, בפועל רעננה. מצוין, ויסקרה.
הביאו את ניקוליץ' שחזר אחרי שהוא היה בפועל תל אביב, חזר לסרביה. אז רק לומר לטובת המאזינים שמצטרפים אלינו עכשיו, אם כן, הפועל חיפה נגד הפועל רעננה, ביתר ירושלים, עירוני קריית שמונה, צדוק מלכה כבר הולך על הגמר, ביתר ירושלים, הפועל חיפה, זה מה שאתה אומר. כן, זה מה שאני חושב. מה יהיה בגמר? אני חושב שהגמר יהיה קריית שמונה ו? רעננה. בבית שאן זה יהיה או באפולה? עולים, עולים ביתר. מה? זה מה שאני חושב. הגמר יהיה קריית שמונה רעננה. תודה, אנחנו מסתכלים על הפועל רעננה, אני מצטער שאני ככה עובר ממכבי חיפה לפועל רעננה, אבל יש להם כמו את קמרה שהוא לדעתי השחקן ההגנה. יפה, לא, בדיוק רציתי לומר לך את זה, כל הכבוד. זה אחלה בלם, שחקן צעיר עם פוטנציאל. מי זה? מוחמד עלי קמרה. אם באמת ידעו לשים עליו את היד, מכבי חיפה, זה שחקן להרבה מאוד שנים, כמובן ש... הם בכלל קבוצה מאוד מאורגנת, מאוד קשה. קורצקי מצופף שם כל הזמן, הם עשו שינוי בשער. כן, אבל עדיין הם קבוצה שיותר... הם סוג של הפועל חיפה בקטן. לא, לא הייתי אומר... אני אומר לכולם, תפסיקו, אני חייב לחזור רגע להגרלה, תפסיקו לזלזל בקריית שמונה, קריית שמונה קבוצה קשה לבית ירושלים. קבוצה קשה, אני אומר לכם, אתם מזלזלים בקריית שמונה, אין כמוני שרוצה שבית ירושלים תהיה בגמר, אבל אני אומר לך, קריית שמונה מסוכנת מאוד. אנחנו לא מזלזלים, כן? בטח אני לא מזלזל בקריית שמונה, ובטח ובטח בחצי גמר לא יהיו משחקים קלים, לא לבית ירושלים ולא להפועל חיפה או להפך, אוקיי? תראה את האוהדים כבר אלעד שבתאי כותב ביתר ירושלים לוקח הדאבל השנה בושה הסיכוי... חצי תקציב עם מכבי חיפה הסיכוי של ביתר ירושלים הרבה לטעמי יותר גדול בגלל הקהל גם בגלל היכולת של שחקני התקפה שלהם יש להם שחקני יש להם את הקשר הפורטוגלי תיארה שהוא אחד משחקני הקישור הטובים בישראל כיום להבדיל מזה שרושמים כולם אסלבק למכבי חיפה, אני בספק עם אסלבק בסופו של דבר. לא מתאים למכבי חיפה. אבל הפורטוגזי מסומן על ידי הקבוצות הגדולות. בוא נראה בקיץ באמת עם ביזי שירסקי ישחרר אותו. הוא שחקן שבאמת עושה שינוי, לא אגיד את השינוי מהותי, כי הפועל קריית שמונה... אני בקריית שמונה מאוד התרשמתי עם השוער מזובי, שנתן שם מצגות. זובי, קריית שמונה... מוכיח את עצמו עד עכשיו. הם מתחלפים שם בשוערים, אתה לא יודע מי... לא, איתמר ניצן פצוע. כן, אבל זה, בגלל זה זוהבי מקבל את ההזדמנות שלו, אם ניצן לא היה פצוע, אז זוהבי היה ממשיך לשבת על הספסל. שורה תחתונה, קריית שמונה בחמישה משחקי ליגה, הפסידה ארבעה משחקים ועשתה ניצחון אחד או תיקו, אני לא זוכר במשחק החמישי. זאת אומרת שיש להם די, יש להם די בעיות בליגה, הראש שלהם קודם כל יישאר בליגה, אחר כך הם כבר נשארו, צדוק, 30, 30. הפועל חיפה הקבוצה הכי טובה מכל ארבעת הקבוצות שהפילו לחצי הגמר, הפועל חיפה יותר טובה מביתר? לדעתי. לדעתי, אתם שואלים אותי, אז כן. יותר מאורגנת, כן. ובמידה, הרי הפועל חיפה רוצים להשיג דבר אחד כרטיס לאירופה. הם מבינים שלמרות שעדיין תיאורטית הם מאוד קרובים, מבינים שלהשיג אליפות יהיה להם מאוד קשה. בשביל לזכות בכרטיס לאירופה הם צריכים לזכות בגביע. המקום הרביעי לא יקנה את האירופה. אולי מקום שלישי, אולי מקום שני, מספיק משחקים גם בפלייאוף העליון, אולי באר שבע תימד, אולי מכבי. אלעד, אני יכול לשאול אותך שאלה בתור אחד שמסקר את הפועל חיפה? כמובן. אני רציתי לדעת מה ההתייחסות של המועדון שם. לגבי ההתנהגות של הבלם, תמש גבריאל, שהוא כל פעם מתגרה באוהדי מכבי חיפה, בדרך די, זה חלק מה... לא, לא, זה... לא, אתה יודע, זה... הוא ירק, מה זה? מה הוא ירק? על מי הוא ירק? הוא ירק על שתי אוהדים, אני ראיתי את זה מול העיניים. יש מצלמות בסמי אופי. אז אני אומר לך שאני ראיתי, אני ישבתי שם ביציאה, ושיפריחו את זה, כל סמי אופר מצולם, הוא ירק על שתי אוהדים, והוא כל פעם מתגרה במכבי חיפה, הוא מקלל, הוא מתלהם, ואני לא חושב שזה במקום. לא, אין להם מקום, צריך... ושחקן זר שבא לפה יתנהג ככה, זה בושה וחרפה, ולא שמענו שום גינוי מהפועל חיפה. בוא נעשה רק סדר בנוגע לתמש. אני גם שמעתי את התיאוריה של האוהדים שאומרת שקנית אותו לפני המשחק, והוא כזה כביכול סגר חשבון לאחר המשחק עם היריקה. אז מה, הוא עבריין או שחקן כדורגל? רגע, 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 בוא נצרף לשיחה את תום בנאדו, אלן תום, ערב טוב, הפאנל של רדיו חיפה, אלן תום. אהלן, ערב טוב חברים. תום בנאדו, גמר גביע המדינה יהיה... בוא, אתה תגיד לנו, מעכשיו הפועל חיפה נגד הפועל רעננה, ביתר ירושלים נגד קריית שמונה, אלה המשחקים בחצי הגמר. האם אנחנו נראה את הגמר הקלאסי, ביתר ירושלים הפועל חיפה בטדי? כן, כפייה נראה, כן. אם אני יכול לאמר מעכשיו... קלאסי, תראה מה זה, קלאסי. אתה רואה, תום מבין כדורגל. ואני לא, אה? אני לא יודע אם זה גמר קלאסי, גדי, אבל... אני הולך על גמר רעננה קריית שמונה. כן, זה במתנס של רעננה, טוב. זה היה הגמר עם סי שלילי של אוהדים של כל הזמנים, לדעתי. כרגע סוגרים את האצטדיון כנראה באקו. היה כבר גמר כזה, הפועל רמת גן קריית שמונה, שהיה בנתניה, היו 2,000 אוהדים. כן, בקבוצה. זה סיוט ההתאחדות. וזה בכוח, אתה יודע, אספו אותם מהבתים, שיבואו. אני חושב שלהפועל רמת גן יש יותר אוהדים משתי הקבוצות. ברור, זה נכון, כן. אז לדעתי זה יהיה סי שלילי.
אבל אם נדבר מקצועית, אז אין ספק שבתר והפועל חיפה, שתי הקבוצות האלה הם הפייבוריטיות למפגשים האלה, כמובן שהפערים לא גדולים, אבל אין סיבה שלא נראה את אותו גמר קלאסי שאתה מדבר עליו, גדי. תום, אתה לא חושב שרעננה קבוצה קשה עכשיו עם קורצקי ועם השינוי שעשו בשער? לא, ברור, ברור, אמרתי. לכן אני חושב שתפסיקו לזלז ברעננה, כי אנחנו במכבי חיפה, כולנו הפועל רעננה עכשיו, כל הקהל. ממש לא, ממש לא מזלזל, אמרתי, יחסי הכוחות הם אומנם נוטים להפועל חיפה וביתר, אבל הפערים הם לא גדולים, והייתי אומר אפילו קטנים. אבל עדיין, אני חושב שבסופו של דבר, בגלל היתרון של הקהל, ובגלל שבתר והפועל חיפה בעונה, אם אני לוקח את כל העונה בעונה יותר... אני הולך, קודם כל אני אומר שקריית שמונה בגמר, אני בטוח בזה. למה אבל? על מה אתה מסתמך? תחושה כזאת שקריית שמונה בגמר... עזוב, הוא עושה הפוך, נו, טוב, הוא רוצה... מה? אני מרגיש שקריית שמונה... התחושה זה משהו אחר. אני אומר לך, קריית שמונה בגמר, השאלה מי תהיה מולה. אוקיי. רעננה. לא, קריית שמונה, אני בטוח בזה. רעננה תייצג ירושלים. אני הולך על ביתר והפועל. רעננה תייצג אותנו באירופה בכבוד, רעננה. האוהדים נשואים השחקנים במטוס. למרות בני בן זקן. מאיך קריית שמונה בגמר. טוב, ראית אתמול את ההוראות, טוב. ברור, ברור, אפשר, קשה לראות. איזה שערויה, תאמין לי, בושה. מעמד המאמן כל שנה הולך ויורד ונפגע. נו, כי אם יש לך אחד כזה שפה... אגב, יש פה הצעות עם הגמר קריית שמונה רעננה, אומרים שהאצטדיון באפולה יכול להריח את צד אותם מכיר. אחלה אצטדיון, דרך, ברמה גבוהה מאוד. כותב לנו פה אלעד גולדמן, אני לא יודע כמה קהל נכנס. אפולה אצטדיון מספר אחד היום מבחינת משטח דשא, מי שלא היה מוזמן לבוא ולראות. אתה יודע איפה הייתי עושה את הגמר הזה? זה היה של גולדמן, השחקן. אתה יודע איפה הייתי עושה את הגמר הזה? אליעד גולדמן. אני חושב שהוא אח של גולדמן. אתה יודע איפה הייתי עורך את הגמר הזה עכשיו ברצינות, בלי צחוק? שיפצו עכשיו את דוחה? פעם ראשונה אני חושב שזה יפה, במגזר הערבי שערך גמר גביע המדינה. זה יהיה יפה, גם ככה אין קהל. עזבו, נו, זה יהיה בסמי עופר, לא? לא, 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 גמר בטדי. בטדי, החצי בסמי עופר. החצי בגמר. לכן מה שקריית שמונה דעתי מסוכנת מאוד לביתר ירושלים, מאוד מאוד מסוכנת. אני מרגיש את זה שזה... לא יהיה משחק קל, אבל ביתר יעברו אותם. בטח, ביתר עוברים, גם הפועל חיפה בין. אנחנו מקווים שתעבור. יש פה הצעה יש יציאה אחד, נכון? כן, אלפיים צופים. גם אותו הם לא ימלו בלי הזמנות, אבל בכל זאת... אבל בוא נהיה אמיתים, אנחנו באמת מקווים שגם אני וגם תום וגם צדוק וגם כל החברים באולפן ובטח גדי נטח, כולנו ניסה לטדי ונהיה ביחד עם הפועל חיפה בגמר הגביע שיערך מול ביתר. אנחנו נהיה בטדי, אבל אני אשב ביציאה השני. זה לא משנה בין היציאה זה יהיה. אני מודה, מה לעשות? אנחנו, אתה יודע, אנחנו במסגרת העבודה, אנחנו גם נלווה את הפועל חיפה. בוא נקווה שאנחנו גם חגגנו עם מכבי חיפה לפני שנתיים, ראינו את רוני מרים גביע, ראינו את החברים מרימים גביע, בוא נקווה שגם השנה נראית ניר קלינגר. אנחנו מוצפים פה בהודעות על בטו קוסט, אומר, גדי, למה אתה לא מקריא? אבל אני לא יודע, אני איבדתי כבר את הכיוון. אומר שצריך לעשות מרד, שאף של אוהד של מכבי לא יבוא למשחקים עד שתמש מורחק. מדברים על זה היום, בלי כל קשר לתמש, שהרבה מתכוונים לא להגיע. גם הקופים הירוקים הודיעו שהם לא יעודדו. זה עוד לא מבין מה זה להגיע ולא לעודד, אבל הרבה אנשים היום לא מגיעים, לא מגיעים. למכבי חיפה יש 18,000 מנויים. שמע, לא פלא. אפשר להבין את הקהל. אבל שיקנו מנויים לעונה הבאה, עזוב, אז עונה אחת קטסטרופה בעונה הבאה, אני מאמין שיהיה יותר טוב למכבי חיפה. גדי, אתה אומר את זה כל שנה. אני אופטימי, אני תראה שבע שנים הרעות. אבל איך אפשר לעשות את הקביצת מדרגה הזאת? מי כמעט לרדת ליגה להיות קבוצה טובה? זה לא יקרה אם... אגב, לא, לא, ליאור, ליאור, דיברנו על זה בחוץ, זה כבר קרה פעם אחת. שיחקנו ב-88, שיחקנו בפלייאוף התחתון, ושנה אחרי עם אמציה לקחנו אליפות. אבל היה לכם נסיבות מקלות, באמת שאין היום. זה המוות שלה וזיכרונו לברכה. הנה, זאב טופורק מצטרף אליך, אומר שהגמר צריך להיות ביתר רעננה בדוחה. ביתר, ביתר בדוחה, נו בכלל. ביתר, לא. ביתר 20,000 צופים. אני אמרתי קריית שמונה רעננה. זאב, אתה זאב, אתה סתם, אתה מנסה פה. אלעד שבתאי, לא נקנה מנויים. איכם אוהדי מכבי חיפה תקנו מנויים, זריקות מנויים, אוהדים גם בשעות הקשות. אני רק פתחתי אתמול בקמפיין חדש של ספורט ברשת. לא רוצים את אלח בחיפה, ואני חושב שכך צריך להיות. לא רוצים את אלח בחיפה, הוא כישלון אדיר. מה אתה אומר, טוב בן אדם? לא נתנו לו לעבוד. מה אתה אומר לעבוד? אתה קופץ מקמפיין לקמפיין. כן, כי נשארו בליגה. עדיין לא נשארו בליגה. נשארו, נשארו, די. אני דווקא מסכים עם גדי, שהאחרון... אני אשלם לך אחר כך את הצ'ק, אלה, אתה מצוין. אני אשלם לבוא בטענות לפרד רוטן. נכון. הוא בנת הקבוצה. בדיוק. מוחמד הלך, אפשר כבר להתחיל לבוא... למה אפשר... למה הוא כזה חסיד? סליחה רגע, אלה, נתנו לו תקציב לרכש? נתנו לו תקציב לרכש? היה לך, הוא לא רצה. לא נתנו לו, לא נכון.
הצעה. אז אתה לא יודע. אני אומר לך דברים שאני גם יודע. הוא היה פה חודש וחצי לפני חודש ינואר, וכל מה שהוא צריך להביא זה... אלעד, סליחה, שבלם הזה בא במקום אופרי ירד, כי לא שחררו אותו. אם היה אופרי ירד, גם הוא לא היה בא. צדוק מקה מפרגן למוחמד הלך, יש לי תחושה למה, אני מבין את זה, גם את בול ציון מראי לי פה, אני מרגיש שיש לך תפקיד במכבי חיפה בעונה הבאה, מה קרה, אתה יודע הרי שהוא כישלון, אתה יודע הרי, תגיד לי אלעד עשו לי, תום בנדו, כמה נקודות מכבי חיפה תום עשתה בהנהגתו של מוחמד הלך, משהו מקצועי? 5.8%, כמה? 5.8%, 10.42%, תום בנדו עם נתונים כאלה, למה שהוא יישאר פה, למה? למה? גדי, עוד פעם, כי אני חושב שבאמת העבודה של הלך תיבחן לדווח ארוך, הוא קיבל את המושכות, מסכים איתך שאני מוגזב ממנו, ציפיתי לראות משהו יותר בדווח הקצר, שמנהל מקצועי בא, אתה רוצה לראות דברים בדווח הקצר, וכמובן גם בדווח הארוך, שזה אנחנו עוד לא יודעים. לדווח הקצר הוא נכשל, אבל אני, אתה יודע, אנחנו כל מה מדברים הלך, אתה יודע, מה אם הלך קצת לקודקודים, גדי, באמת? כן. מה אתה רוצה ששחר ילך הביתה? מי יש כי אתה עשרות מיליונים האלה? אני אמרתי ששחר ילך. אז מה אתם רוצים? מה בקודקודים? מה אתה רוצה שיעשו? תום אומר שהדג מסריח מהראש. אורן אטיאס כותב לי, אורן אטיאס, רגע סליחה, אורן אטיאס מלוס אנג'לס מסכים איתי 1,000,000%, עצובים, אין מילים להגיד לך, כל מילה מיותרת. תודה אורן, כן. אני בא ואומר שבסופו של דבר עברו המון מאמנים בשבע שנים האלה, וכל הזמן יש תחושה שדברים אסטרטגיים והחלטות חשובות במועדון הזה, גם תוך כדי העונה וגם בכלל נעשות לא ברמה מקצועית. עכשיו, אני לא אומר ינקלה, לא יודע כבר מי לוקח את זה. תפרט, תפרט קצת, תום, אני... ינקלה, מוזי, הבן של ינקלה, קטונתי מלדעת מי לוקח באמת ההחלטות האסטרטגיות שבעלים צריך לקחת, לא בעלים כמו אלי טביב, בעלים כמו ינקלה שבן, שעדיין יש נושאי בהחלטות אסטרטגיות. עכשיו, אני בא ואומר, נתת דוגמה את אפרי הרד, אני רוצה לדבר, כל מי שמבין טיפה במוסד הבוררות, ידע שמכבי חיפה הולכת להפסיד בבוררות של אפרי הרד. בגלל זה הלך סגר את ריינן. אני רוצה להבין. ואיפה ריינן הזה, מה איתו? לא, הוא גיבוי. מה, הוא סנטר? הוא גיבוי לסגר, אבל אין לך בלמים. נו. אני אמר בבקשה. לא מדברים על דברים מקצועיים. תום צודק על כל ההתנהלות בבוררות מול אפרי הרד. ומי מחתים את רמי גרשון לחמש שעות? רגע, אני, רגע רוצה... אני רוצה גם להקריא הודעות נגדי, אני רוצה גם הודעות נגדי, יש פה את אלעד גיגי, כותב גלדי אתה ליצן ונחסן בידיעה, וכל טוב. הכבוד שלך למכבי חיפה זיריקה, אתה רק מנצל את הפופולריות של הקבוצה, כן. גדי, אני רוצה לסיים את הנקודה. כן. שאני אומר החלטות הסתדר, בסדר אלעד. מועדון כדורגל, מכבי חיפה, כל שופט בבית דין של הכדורגל הישראלי ידע שמכבי חיפה הולכת להפסיד בבוררות האלה, אז מחכים לדקה ה-90. הם לא חיכו, אבל תום, אני אומר לך דברים שיודעים, את ריינן הוא שריין כבר קודם, זה לא נכון מה שאתה אומר, אני אומר לך בוודאות. אז ריינן הוא שריין אותו, אבל הוא אומר שהוא סוג של ברירת מחדל. נכון, הוא רק עצמך עונה. שישחק אלעד שבתאי כותב, שישחק במקום גרשון, שישב על הספסל והוא צודק אליי. אבל תגיד, הבעיה זה רק גרשון, הבעיה זה 10 שחקנים. חלום בארצות הברית, אז ינקלה שחר נותן לו? או, יפה. אין לו אחריות לשחקנים. אתם רוצים שאני אמשיך עם עוד אחר? אתה יכול להמשיך, כן, למה לא? אנחנו תוכנית ביקורתית כאן. יש בלי סוף החלטות עזויות שנלקחות. מה עם השחרור של האתר בתחילת העונה? ולא מאמן, בדיוק, ואני יכול להמשיך. אנחנו צריכים תוכנית שלמה. שמכבי חיפה, אני לא יודע מי לוקח את ההחלטות, אבל אני אדבר על הקודקודים למעלה, אני לא יודע, אז בגלל זה לא אגיד ינקלה, אוזי, זה לא מעניין גם. תום, אני יכול לשאול אותך שאלה? אבל הביאו לפה, כן, בבקשה, אבל הביאו לפה את מוחמד הלך כדי להיות האוטוריטה המקצועית, ומאז שהוא כאן, מכבי חיפה זו קטסטרופה, כישלון ענק, אין דבר כזה, הוא לא מתאים להיות כאן. זה לא סותר את דברי שאנחנו גם צריכים יותר לבקר, אם אנחנו מקצועיים עד הסוף, את הקודקודים שנותנים... תום, אתה יודע במה ינקלה אשם? ינקלה אשם בזה... הוא נתן להם את כל הכסף, מה אתם רוצים ממנו? אני אסביר לך במה הוא אשם. שגיא לוזון, אחרי שהוא בייש את מכבי חיפה שנה שעברה, ובפלייאוף העליון הכי ביזיוני מאז ומעולם, שהוא נתן לו את הקבוצה השנה... ועכשיו, אחרי שאתם בפלייאוף נתן, אתם רוצים את מוחמד הלך? ברור! למה? כי הוא שעשה שינוי! למה? איזה שינוי? זה הכל חורבות גיא לוזון! גיא לוזון החריב את האימפריה, אתם לא מבינים את זה? גיא לוזון החריב את מכבי חיפה. צדוק מקה, איפה אתה? צדוק מקה? לא, אתם צועקים, אי אפשר. תום צועק, תום הכי נחמד שיש. לא, תן לתום לדבר, אני רוצה, תום לדבר לעניין, אני מקשיב לו. אני פשוט מנסה, אני מנסה להגיע לנקודה אחת, שאנחנו, נכון, יש אכזבה מהצוותים המקצועיים, וגם מהלך, וגם מרוטן שלא מנהל את המשחקים הטובים, אבל לא, אתם חייבים להבין שהבעיה היא יותר גדולה.
עכשיו עוד פעם, קטונתי בלעדה... אבל ינקלה לא רוצה למכור, תום. אז זהו, אז זה גמור, הוא נשאר פה. אני לא רוצה שגם למכור, כי אני מעריך את... לא, הוא לא מתכוון שיהיה... מה שאני אומר, שינוי גישה, שינוי אסטרטגיה, אנחנו חייבים לדבר על זה, ולא מדברים על זה מספיק, ואז יבוא עוד הלך, ואחרי זה יקראו לו... לא יודע איזה שם, ויבוא וואי מגרמניה, ואיקס מצ'כיה, ואולי מישהו מישראל, ואם שמה למעלה לא יבינו שהם איבדו כיוון בהחלטות תוך כדי העונה, וגם מעונה לעונה, הדברים לא השתנו נקודה. אבל כל שנה עושים חריש עמוק במכבי חיפה, וראה מה מקבלים. הם לא עושים חריש אצלם, גדי, על זה אני מדבר. כנראה שמשהו בקבלת ההחלטות של קודקודי המועדון הלך לאיבוד בשנים האחרונות, ומשום מה הם לא מפנימים שהם צריכים לשנות משהו. ומרוב ששכחנו, אומרים לי שיש מקבץ פרסומות. תום בנאדו, אמרו שחל התוצאה בדרבי ערב, הלא חשוב הזה? תיקו 2. תיקו 2, אלעד אסולין, מה קורה בפועל חיפה? עוד דקה ו... רגע, בוא נשחרר את תום, לא נחזיק את תום יותר מדי. תום הולך על תיקו 2, נכון? תום? כן, כן. רשם, אבל אתה קורא למכבי חיפה לבצע שינויים, ואתה אומר גם לקודקודים לבצע שינויים. כן, בקבלת החלטות ובאסטרטגיה של המועדון, בכל זאת, בעל... אז בקבלת ההחלטות צריך לשלוח את אלח הביתה כמה שיותר מהר. לא רוצים את אלח בחיפה? לא יודעתי. לא רוצים את אלח בחיפה, אני קורא לקהל היום לבוא, להביע את המחאה, לבוא למשחק ולצעוק, הוא לא יבין בלאו הכי מה שאתם צועקים, לא רוצים את אלח בחיפה, ואני מקווה שזה ישפיע, כי אם הוא ימשיך כאן, מכבי חיפה תידרדר עוד ועוד ועוד, זו דעתי. ואם אני טועה, בשנה הבאה נתנצל כאן, שבוע ימים, כל תוכנית אני אפתח בהתנצלות למוחמד הלך, והלוואי ואני צריך לעשות זאת. תום בנאדו הגדול, תודה. תודה לכם. אלעד, תשאר איתנו רגע דקה, רוצים לתתכן גם בפועל חיפה, דקה, אנחנו רוצים לקבץ פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ברשת, באולפן גדי נס. כן, ואנחנו בשידור חי ספורט ברשת, בשידור חי באמצעות דף הפייסבוק של 0404, כמובן דף הפייסבוק ספורט ברשת, אתר האינטרנט והאפליקדה של רדיו חיפה, אתר האינטרנט והאפליקדה של 0404, וכל קבוצות אוהדים הגדולות של מכבי חיפה, ביתר ירושלים, מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, הפועל חיפה, נתניה ועוד, ושוב למי שמצטרף אלינו עכשיו, חצי גמר הגביע, ביתר ירושלים נגד הפועל קריית שמונה, הפועל חיפה מול הפועל רעננה, שני המשחקים האלה, באצטדיון סמי עופר, התחושה שלי, גמר גביע המדינה, קריית שמונה, רעננה, זו התחושה שלי. צדוק, מה הולך על הפועל חיפה ביתר ירושלים? ביתר ירושלים הפועל חיפה. ביתר ירושלים הפועל חיפה? רעננה ביתר. רעננה ביתר. לא, אתה לא אוהב את הפועל חיפה. לא, קודם כל לא. קשה לו, אבל אני באמת עכשיו ברצינות, אני חושב שרעננה, אני רואה אותה, כל המחזורים האחרונים, היא קבוצה קשה מאוד. וקודם שאלה דיבר, היה נימה של זיזול מצד השחקנים של הפועל. רעננה לא פריירים בכלל. לא פריירים בכלל. טוב, ואלעד אסולין, ספרנו על ההכנות של הפועל חיפה, אומרים על מכבי חיפה, מה קורה בפועל? אתה יודע, עדן בן בסט שהוחלף ביום חמישי בדרבי במסגרת גביע המדינה, רך היום מבחן קשירות, הוא לא יעמוד ברשות ניר קלינגר, ככה שיוסיפ איוונצ'יץ' הקרואטי שהגיע מהפועל. היה מצוין איוונצ'יץ'. היה מצוין, וראינו שם מה הוא עשה לרמי גרשון. ומה הוא עשה למבוקה? ולמה רמי גרשון צריך לפתוח בהרכב הערב? לא רק, באמת, לא רק... כי הוא הקפטן, גדי. אוי, נו, בחייך, זה בלרינה, נו, בחייך, כביכול ולכאורה, מטאפורה. אתה יודע, יוסיפ איוונצ'יץ' יפתח בכנף שמאל במקום עדן בן בסט, ככה שמטרפסקי גם יפתח, וגם אלון טורג'מן בהתקפת הקבוצה, גילי ורמוט, שהיה מצוין מול מכבי חיפה, יקבל את המושכות. שטקוס בשער? שטקוס יפתח. קלינגר לפעמים יש רוטציה. רגע, אני זוכה פה לאהדה פה מצד חלק מהמאזינים, תודה, אני מעוז אילוק,
הוא בעדי, הוא אומר שאלך באמת צריך ללכת, את שאר הגדרות אני לא יכול. אלך חייב להישאר. אה, בטח, כי הוא אצלך, הוא בא לבנות אצלך בחוף היה. אני לא מתבייש בזה, ואני חושב שצריך... מה הוא מספר לך, תשתף אותנו? אני לא מדבר איתו על כדורגל ברמה של שחקנים. מה תדברי איתו על המצב של נתניהו? לא, אני מדבר איתו על דברים מנטליים יותר, על המדינה. מזג אוויר טוב. מזג אוויר. אני באמת, אני לא חושב שאוהד. הוא מבסוט פה, אה? מבסוט מאוד. אני לא חושב. עכשיו אני רוצה להעביר משהו. מה רע לו? גדי, אני חייב להעביר משהו. אתה יודע איזה קור בעולם עכשיו? חייב להעביר משהו. אני לא חושב שאני כאוהד, יש לי זכות להגיד לו מי שחקן ומי לא. למה? למה לא? למה לא? אתה קונה לוזון, יש לך זכות להגיד מי שחקן ומי לא? אני לא אמרתי לו. לא אתה, אבל כאוהד אמרת, אבל... אני כאוהד, לא... אוהדים כן... רגע, אומרים שאשר גולדברג ספורט אחד מעריב השבוע... רגע, אומרים שאשר גולדברג ספורט אחד מעריב השבוע איתנו... אלה, אתה מצטרף לנו לכל דבר בתוכנית, אתה יכול כמובן להצטרף לשאלות. אז רק אמר, אני אגיד לך שאמרתי עכשיו למישהו בהפועל חיפה, נו, מה אתה אומר על רעננה? הוא אומר לי, עזוב אותי, תן לי להתמקד בדרבי. אז הם מתפקדים כרגע בדרבי, הפועל רעננה פחות רלוונטי. רגע, ובהתאחדות לכדורגל בודקים כרגע מספר אופציות. אשר גולדברג ספורט אחד מעריב השבוע, ערב טוב. ערב מצוין. נשר, אני... נשר, אקו, היצדון באפולה, מי יארח את הגמר? בית שם. רעננה, קריית שמונה. נכון לעכשיו, זה לא רעננה, קריית שמונה, זה קריית שמונה, ביתר ירושלים, רעננה, הפועל חיפה. כן, אבל התחושה פה של רבים שזה יהיה הגמר. אם זה יהיה הגמר, אז יכול להיות שזה יהיה ביתר בנתניה. אבל זה תיריון גדול. כן, יש 14 אלף. אבל רוצים בירושלים, בגלל שנות ה-70. אבל זה יהיה משחק בית של רעננה, זה יקנה ליתרון. כמו ש... אבל זה גם ביתר, זה יכול להיות גם משחק בית של ביתר, אם זה בטדי, ביתר זה גמר. ביתר זו ביתר. אם ביתר בגמר. אבל ביתר זו ביתר, כן. אנחנו איתך אשר. כן, אז נכון לעכשיו, בהתאחדות לכדורגל מעכלים, בודקים, וכמובן שיש אנשים שיבדקו עם זה, ותתקבל החלטה, כנראה מחר, מחרתיים... המשחקים הם רק באפריל, אז יש עוד טיפה זמן. מתי באמת משחקי חצי הגמר? 30-31 נדמה לי. במה? במרץ? בראשון או בשני. או באחד באפריל, כמו שהבדיחה אומרת, או בשני. אה, זה יוצא ממש בחג. כל המועד. כן. אה, אני לא אוכל להיות, אני לא פה. באמת? לא. נחליף אותך. רגע. יאללה. איפה אתה נוסע? אני חיכיתי לשעת שיש הגמר, אני אהיה בירושלים. כביכול ולכאורה. אבל אומרים שיש שידור בטלוויזיה. אני אצפה בטלוויזיה, זה אין ספק. שמה, אני מניע. אם לא תהיה בחיפה, אז תראה זה בטלוויזיה. כן, אלעד. הפועל רעננה הוציאה הודעה מפיו של גיל קופר, המנכ"ל הקבוצה, שהוא אומר, אני מאמין שהפועל רעננה תמשיך את המומנטום ותראה את האופי שלה בתור קבוצה כדי לנצח ולהמשיך את הדרך ההיסטורית לגמר. אז גם הפועל רעננה גם הפועל רעננה מבינים שיש להם הזדמנות בלתי חוזרת להפיל הגמר, ואולי גם לזכות. תגיד לי, אלעד. גם עידן בקסי כותב שביתר לא תעבור את קריית שמונה במשחק בודד בגביע, אין סרט כזה. אילן שלי אומר, תמה שקבל היום ברכות מועד... אז הוא לא צריך ללכת. לא, ההתנהגות של תמה זה ביזיון, חייבים לדבר על זה, לא דיברנו על זה מספיק. שעה בדרבי של בוקרשט, תושב אורורו. רגע, יש פה הודעה שאני מבסוט ממנה, אני מקריא את ההודעות שבעדי. רגע, סליחה, אלעד. רגע, פה תוכנית שרלטנות פה עכשיו, רגע. יעקב דהן כותב, מסכים עם גדי, כמו שהיינו צריכים לדעתי בסוף השנה שעברה של לוזון, לא צריך להמשיך, גם כשלא הביא את השחקנים, אז גם עכשיו אלך לא צריך להמשיך. הביתה כל ההולנדים. יעקב דהן, העם איתך, כן. רגע, אלעד, אני רוצה לשאול אותך שאלה. זה שהוא שיחק בדרבי של בוקרשט, נותן לו זכות לבוא לפה, נותן להתנהג כמו אחרון העבריינים, לראות על אנשים לאיים. זה לא עבריין. זה עבריין. אם הוא יורק על אנשים, זה עבריין. לא עבריין. זה עבריין. מה אתם הוא בא יורק על אוהדים? זה לא עבריין, מה? זה לא עבריין. אבל התנהגות לא נאותה וראויה לגינוי. גם סטויקוביץ' היה מתגרה בקבוצה, זה גם דרש שלך. אבל הם לא, מה זה גם וגם? לא, אין גם וגם. עכשיו אנחנו פה, ויש לו הגנה קולקטיבית מהתקשורת לתמש, מעניין למה, והוא מתנהג, כמה סרטונים שלו... רגע, יש פה חשיפה בלעדית כאן בתוכנית, עידן רובין כותב שהוא יודע למה גדי נס יורד על מוחמד הלך, כי הוא רוצה להיות סקאוט במועדון. אבל יש לי בעיה, עידן, יש לי בעיה, אני לא אוהד מכבי חיפה. רק אוהד אתה רואה יכול, אני לא אוהד, אני אוהד בית"ר ירושלים. אולי זה הדרך, להביא לא אוהדים. גלתי עם יד על הלב, אתה מוותר על הכובעים שלך בשביל עבודה במכבי חיפה? לא. אז זה מה שחשוב, עזוב אותך. אז תסביר להם. זהו. אני רוצה לדחי לזה פוסט. כן, תוציא, מה איזה סקאוט? מה? בכל הקשור לטעם השתירה, השחקנים שמגיעים ממזרח אירופה... דרך אגב, למה הוא עדיין לא חתם על החוזה שלו בהפועל חיפה? יש איזה משהו עם הסוכנים ועם... אתה יודע שלי הוא אמר אישית לפני הדרבי הראשון בגביע האישית, וזה פורסם פה גם,
שתביא לי הצעה ממכבי חיפה ואני אחתום שם, שהאוהדים של הפועל כל כך חושבים שהוא סמל, זה הכל כסף. כמובן שאין לו סנטימנטים לשום דבר חוץ מלעצמו, הוא שחקן שעבר 15-16 קבוצות בכל הקריירה שלו. אבל יש לנו פה את האיש הכי אובייקטיבי. מתי הוא יחתום? כי דורון בנדור אמר כבר לפני שבוע. רגע, אבל יש לנו פה את האיש הכי אובייקטיבי, אשר גולדברג, ספורט אחד מעריב השבוע. אשר, לדעתך מוחמד הלך צריך להמשיך עם מכבי חיפה, כן או לא, אחרי הכישלון האדיר שלו? במילה, לא. אשר, אני מה זה אוהב אותך? אתה איש שמבין עניין? אבל הוא לא קיבל מנדט להביא שחקנים. אשר, תסביר לו, בוא, מה שאשר שכח בכדורגל, כולנו כאן באולפן עוד לא למדנו. אשר, תסביר למה לא. אני אגיד לך, הביאו אותו ברם אדיר, בכל תרועה, כמומחה, כמי שיודע לסדר קבוצות, מכבי חיפה, בכל משחק ובכל יום, מתנהלת, במגרש לפחות, הפוך. אין שם הבנה בכדורגל, אלה שהגיעו, החל ממאמן השוערים ועד המאמן הנוכחי, נראים מאוד מאוד מבועלים. אשר, אתה מסקר גם את מכבי תל אביב, אתה יכול לאשר פה מה שכולם יודעים, שג'ורדי קויף לפני שהוא מגיע למכבי תל אביב, הוא למד חצי שנה את הקבוצה, זה מה שהלך עושה עכשיו, הוא לומד את מכבי חיפה. הוא לא קיבל מנדט, אבל הוא בשחקנים. אתה יודע כמה זה עולה, אדמה לי מדי, לשכר לימוד הזה? כמה זה עולה, ינקלה אף פעם לא הייתה לו בעיה של כסף. אבל זה המון כסף, למה לבזבז את הכסף? אם ינקלה רוצה לשלם, אז זה זכותו. אני חושב שבעניין של הלך, אני לא שופט אותו באמת כרגע במצב של מכבי חיפה. אני יכול רק, אני דבר אחד. אתה צריך לתפקיד צדוק? לא, עדיין לא. אני יכול. צדוק מתאים מאוד. מיד מעלה. אבל הוא כרגע לא ברשימת העברות. רק דבר אחד מפריע לי כרגע בהתנהלות של הלך, זה שהוא לא הגיע עם מאמן מוכן כשעזב גיא לוזון. הוא חיכה עם זה, הוא חיכה והוא חיכה והוא חיכה, ועד שמכבי חיפה הייתה במצב קטסטרופלי, הוא מינה מאמן שלוקח זמן, ואני לא יכול לבוא אליו בטענות למאמן. ואני לא בטוח שזה הבחירה הראשונה שלו כמאמן. אוקיי, אז עוד יותר גרוע, זה עוד יותר מחזק את מה שאני אומר, כי זה הדבר היחידי שאני יכול לבוא אליו בטענות. לגבי איך שמכבי חיפה נראים, אתה יודע, זה לוקח קצת זמן, נכון, לא היה לו את המנדט להביא שחקנים, אבל קודם כל, אתה מגיע, אתה יודע שאתה הולך לפטר את גיא לוזון, כי הוא ידע, חודש לפני שהוא לא ימשיך גיא לוזון, הוא היה צריך כבר להיות עם מאמן על הקנה, לא להביא עוזר אבל מאמן. אבל ינקלה היה צריך לפטר את גיא לוזון לפני מוחמד. עזוב את ינקלה, זה לא עניין, זה לא עניין. גיא לוזון לא היה צריך שער פה דבר. זה הדבר היחידי שאני יכול להגיד שהוא טעה. אבל תראה איך אשר גולדברג, ותיק, מנוסה, אומר, מוחמד הלך נכשל פה הביתה. במבחן התוצאה כן, אבל הוא צריך לקבל עוד הזדמנות. מה? הרי מה הייתם עושים אם לוזון היה ממשיך להביא תוצאות רק דומות, כמו שהביא מוחמד הלך ו... כן, אבל אשר, גיא לוזון, הוא החריב את מכבי חיפה בשחרור הסיטוני של הסרט. לא, לא, לא מסכים איתך, לא מסכים איתך שגיא לוזון לא הצליח במכבי חיפה. אני הבאתי את אלברמן, אני הבאתי את רמי גרשון, אני הבאתי את דוסנטוס, הוא הביא אותם. גם לא הוא הביא אותם. אוקיי. גם לא הוא הביא אותם. נכון, יש בזה משהו. אבל זה היה על דעתו. ברור. גם קאיו וקלאוס היה על דעתו. אבל דעתו לא הייתה עיקרית פה. זאת אומרת, אם הוא היה מתנגד, אני לא יודע כמה היו מקשיבים לו. איך בן אדם ראה את קלאוס ואמר, אני אביא אותו למכבי חיפה? אני אגיד לך איך ראו, כי קלאוס הוא באמת היה כוכב ביוון, אבל הוא היה כוכב לפני כמה שנים. לפני כמה שנים. ולא תמיד מי שכוכב, בוא נתחיל דוגמה, אריק סאבו וקלאוס היו באותה קבוצה. קלאוס היה כוכב, ופה סאבו כוכב. ופה מיגל ויטור. אבל חסר לנו דוגמאות. קח את שכטר, חן עזרא, עידן ורד, מכבי חיפה. תראה איפה הם היום, מה הם עושים היום. אז אשר, מה קורה מכבי תל אביב? שם, אתה יודע, בכל זאת, רואים את באר שבע שמנצחת, את ביתר ירושלים מנצחת. אני יכול לומר לך שיש שם הלם ואלם, והם ממש ממש מודאגים, כי הם משחקים ביום שני עכשיו, ומי שמקדימות אותם, לפחות הפועל באר שבע, שתשחק כבר... למה אתר לא משחק, אשר? אחרי שהוא הפקיע את שער הניצחון במשחק העונה נגד באר שבע. למה קיארטנסון לא משחק? קוראים שם דברים מזויים. עם כל הכבוד לקרויף, כל ילד... אז בוא נשמע, אשר יודע, אשר, ספר לנו, שתף אותנו. הסיפור שם ממש לא ברור. גם אחרי שאיבצו כל כך הרבה שבועות וחודשים את אהרון שוינפלד, הוא חזר נגד הפועל חיפה, והוא היה שם הדמות המרכזית. הוא לחץ על ההגנה. אבל הוא לא הפקיע שער אחד במדי מכבי תל אביב בליגה, הוא במכבי תל אביב כבר מעל שנה. בליגה הוא לא הפקיע, הוא הפקיע בחצי גמר הגביע בשנה שעברה נגד ביתר ירושלים. עם הכתף ועוד משחק אחד באירופה. אבל אתה יודע, גם אי אפשר להוסיף דושית שחקן כמו אלירן עטר על הספסל. אלירן עטר הוא צריך להיות קבוע ברכב הפסל. נכון, נכון. כי אין טוב ממנו שם. ארז לוי דורש שאני אמר על התוצאה הערב. ארז לוי, לא יעזור לך. זה לא משחק מעניין. זה לא מעניין. אני יכול לאמר על התוצאה? כן. אתה יודע למה אני מתכוון? אתה הולך על מכבי חיפה. לא, אני הולך עכשיו למשחק של הפועל תל אביב נגד הפועל כפר סבא. חשוב מאוד. חשוב מאוד. כן, זה משחק באמת חשוב, וזה, איך אומרים, כמתחווי חץ מהבית,
אז זה הדבר שהוא עכשיו מרכזי בליגה הלאומית. ניצחון של הפועל תל אביב יפתח פער של... היא עולה ליגה, ניצחון והיא עלתה ליגה. זהו, זה נגמר. עלתה ליגה והיא כבר יכולה... והפועל תל אביב חשובה מאוד לליגת העל. נכון, חסרה מאוד. ואני מאחל להם שתחזור כמה שיותר מהר. אשר גולדברג, ספורט אחד מעריב השבוע, אני לא אעכב אותך, רוץ למשחק. משפט. אפילו שניים. החלוץ המרכזי של מכבי חיפה, עומר דמרי, מיועד, אמור, לשחק בשנה הבאה בהפועל תל אביב. אני יודע שמכבי חיפה רוצה אותו. רגע, כותרת נוספת כאן הערב, בומבה של כותרת, עומר דמרי בדרך להפועל תל אביב, כך מבשר לנו אשר גולדברג, עוד אחד נוטש את הספינה. לא, הוא אדום בלב. קודם כל שהוא מקבל שחרור בחינם מהקבוצה הגרמנית, ואז הוא גם... אני יכול להגיד לכם שאני יודע שמכבי חיפה רוצה את עומר דמרי. נכון, הם רוצים... אבל אשר גולדברג, הפועל תל אביב תאבק על עומר דמרי? עומר דמרי רוצה לשחק בהפועל תל אביב, עומר דמרי יכול... תראה, אם מכבי חיפה תממש את האופציה שלה, אז אין מה לעשות. אשר הוא אדום בלב, אם הוא ילך ליאנקלה ויגיד לו שהוא רוצה הפועל תל אביב, ינקלה לא ישאיר אותו בכוח. עומר דמרי הוא אדום בלב. אבל לא, תהיה טעות, כי עומר דמרי שחקן מעולה. אני חושב שאם מכבי חיפה ירצו אותו, לא, אני לא בטוח. אם מכבי חיפה ירצו אותו ויתנו לו באמת הבמה לשחק, רוצים אותו מאוד. אוקיי, לא, אבל רוצים, כשאני מתכוון רוצים, זה לתת לו לשחק ולא לשחק איתו שבוע כן, שבוע לא. צדוק, הוא היה קצת פצוע בגלל זה. רוצים אותו מאוד. בסדר, תן לו, תחזיר אותו. אם ירצו אותו, הוא שחקן טוב. אני חושב שהוא שחקן לגיטימי. איך? אמר לו, הלך, תקשיחו, תבוא, נשב. אלעד, אשר לא אומר לך סתם. אם הוא אומר לך הפועל תל אביב, ויודעים את היחס של דמרי להפועל תל אביב, הוא ויתר בעבר על כסף שחק שם. אם הוא אמר לו משפט כזה, תשיג שחרור, נדבר, סימן שלא רוצים אותו. רוצים. מה זה תשיג? לא רוצים לשלם כסף ללייפציג. לא רוצים. והפועל תל אביב רוצים לשלם? הוא התחיל לחסוך כסף ליאנקלה? והפועל תל אביב רוצים לשלם? לא, גם הפועל תל אביב לא רוצים לשלם. אשר גולדברג, אשר גולדברג, עם כותרת נוספת לערב. אם כן, עומר דמרי בדרך להפועל תל אביב. אשר גולדברג, ספורט אחד מעריב השבוע, תודה רבה לך וערב טוב. ערב טוב. ואלעד עשוי, אני לא אחזיק אותך, כי אתה צריך לרוץ לצלר שלנו עוד מעט שידור בשעה 7. נתראה בשבע, משדר שפריגם ברדיו חיפה, וערב גם משחק, כמובן לשידור חי ומלא של המשחק ברדיו חיפה, ואחר כך אפטר גיים. ביי חברים, תודה. להתראות, תודה אלעד. אז רגע חסוד ומיד חוזרים. מיד, כן, באתר או באפליקציה. רגע, שומע אותך בשידור, אתה רוצה לגלות מה שאתה יודע? אני אמרתי לך שאני יודע. שמה? שמכבי חיפה מאוד מאוד רוצה את עומר דמרי. ממי אתה יודע את זה? לא משנה ממי, אבל שהוא צריך להשיג את השחרור בחינם. הוא אמר לך שהוא מאוד, אותו גורם בכיר מאוד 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 אמר לך. הוא אמר שהוא החלוץ הישראלי הכי טוב, ושהוא בחור נהדר, ושהוא מאוד מאוד רוצה. הוא באמת בחור נהדר, והוא שחקן... אז למה הוא לא משחק בקביעות בהרכב של מכבי חיפה? הוא היה קצת פצוע, גדי. הוא היה קצת פצוע, וקצת נפצע לפני הדרבי ואחרי, ואני מאמין שאם הוא יהיה קשה... תראה, אם מכבי חיפה יתנו לו, שוב פעם, אם מכבי חיפה יתנו לו את התחושה, באמת, שהם רוצים אותו, ושהם נותנים לו את המשכות, כמו שאומרים. תראה, צדוק, סליחה. אז אין ספק ש... מוחמד דאוואד קיבל 5 משחקים בהרכב, לא היה טוב. קלאוס קיבל 5 משחקים. רק מדמרי, ראו ניצוצות, בגלל זה הוא מיועד להישאר. אנחנו נשמח, אני חושב שהוא שחקן מצוין. אני חושב שאסור למכבי חיפה לוותר עליו. אני חושב שהוא שחקן מצוין. אני חושב שמכבי חיפה צריכה להחזיר את תורג'מן. סלון תורג'מן? כן. רגע, אנחנו מצפים עכשיו לשיחה את מנהל הפייסבוק מכבי חיפה, כל אוהדים דה וויס, אודי דן, האיש שלא חושש מאף אחד. אודי דן, ערב טוב. ערב טוב, חברים. ערב טוב, שותף לדרך. האם אתה תומך בקמפיין של ספורט ברשת, לא רוצים את הלך בחיפה? מוקדם מדי, גדי, מוקדם מדי. יאי, איך אתם השתפנתם בזמן האחרון, תדע לך. לא, מוקדם מדי, גדי, תחכה. קיבלת תפקיד? גדי, הוא לא קיבל מנדט, הוא לא הביא אף אחד. אודי, קיבלת הצעה לתפקיד? כן, שלחו לי מייל, אני צריך להגיב להם, עוד לא הגבתי. אני חושב שיש הרבה דברים עוד לפתור לפני שמגיעים אליו. הטענה היחידה שאפשר לבוא אליו ברצינות, וזה החוסר פעולה שלו בינואר. מצד אחד הוא לא עשה כלום, מצד שני האי-עשייה הזאת הביאה את ההמשכים. כן, אבל אודי, מה היה נותן לזרוק 5 או 6 מיליון שקלים בשביל לסיים מקום שישי או שביעי? אבל ליאור, אי אפשר ישר להגיד למה לא השקיעו, היה אפשר לעשות דברים. גם אם זה קוסמטיקה קטנה, בשביל לא להגיע ל-24 נקודות כמו רעננה, והפסד היום,
ואתה ממש, ממש, ממש... לא, לא, אשקלון גרועים מדי, אין סיכוי לרדת. 8 נקודות ביחד שלנו. לפני 5 דקות אמרת שאשקלון קבוצה טובה בשיפור. מכבי חיפה... לא, רעננה טובים. לא, רעננה. לא, מכבי חיפה נשארה בליגה, עזוב אותך, נו. מכבי חיפה נשארה כבר, זהו. צדוק, 8 נקודות ביחד שלנו, אין סיכוי לרדת. הקמפיין הצליח בגדול. יש גרועות ממנה. כן, מזל, שאתה אקו... אני מסכים עם אודי, אני גם דיברתי את זה, דיברנו על זה לפני דקה. אני חושב שמו הלך היה צריך להיות מוכן לסיטואציה של... ראשית, למאמן, אוקיי, או צוות, לא משנה, לא משנה מאמן או מאמן עם עוזר או צוות, ואחר כך באמת לחשוב על שינויים. ופה, בקטע הזה, אני רגע, מיד נרחיב איתך עוד עדן, כי אבירם אומר לי, פרסומות, נקבעת של דקה, חייבים, מיד חוזרים. לא רוצים את אלח בחיפה. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ברשת, באולפן גדי נס. פשוט, אנחנו בשידור, פשוט כל מה שמגיע למכבי חיפה, כישלון, לא הולך. לא, לא כישלון. אני קורא למכבי חיפה לקיים את הטקס שיצאנו להם, טקס הסרת הכללה. קודם כל שישימו קלפים במזוזות. אתה בטוח שאין? מה זאת אומרת? אני הייתי במשרדים, אמרתי לך לפני חודש וחצי, נשקתי מזוזה, אני וליאור יחזקאל, הוא יכול לאשר, נפל לי הפלסטיק. המזוזה. אין? חשבתי אנחנו צריכים לצום. חשבתי נצטרך לצום, אז ליאור אומר לי, תראה, אין פה קרב בכלל. אתה יודע, כל כך רווח לנו שלא נצטרך לצום איזה, לא יודע מה הלכה אומרת. באמת? רגע, אבל זה משרדים חדשים, לא? כן. אז אולי יודע להם. אבל שנה שעברה הם היו במשרדים הישנים, אז זה גם לא היה... כנראה ששם גם לא היו מזוזות. אודי דן, מה יהיה? מה אם אנחנו חכים גם לטקס הסרת הכללה עם האחרים? גדי, עברה שנה, זה כאילו היה אתמול, וזוכר את השיחה שלנו, ואני אמרתי לך שאם עד מחזור עשירי שנה הבאה, זאת אומרת, השנה שהייתה, מכבי חיפה לא תהיה עם 22-24 נקודות, גיא לוזון צריך את הביתה. חיכו איתו עד שהגיעו ל-16 או 17 נקודות. בינתיים היה לך גם לזה לא מגיע. רגע, אבל למה חיכו, למה חיכו עם גיא לוזון, אודי? למה חיכו? כי יעקב שחר ג'נטלמן, ליאור. כן, אבל אני רוצה, בוא נרים לך קצת להנחתה, למה הוא ג'נטלמן? בגלל מי הוא ג'נטלמן? האם היו כאן דברים לא מקצועיים שחיכו עם גיא לוזון? לא, לא, בוא, בוא, בוא לא ניכנס את דברים ש... לא יודע, אני חושב... לא, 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 אני... בא פה מאמן, הפקידו בידיו 100 מיליון... אנחנו לא פוגעים באינטגריטי של אף מאמן. לא, לא, אני לא אומר אינטגריטי. לא רוצה לפגוע בו, לא רוצה... נתנו לו להיכנס כמו ילד לחנות במתקים לקחת מה שהוא רוצה. בסדר, אבל אתה יודע, אז הוא נכשל, אבל מכאן להגיד שלא דברים מקצוע דרך ארוכה... אבל הוא די צודק, הוא במחזור שביש מיני צריך ללכת. אם הייתם פה. תשעה. למה אריק בנאדו שהצליח לא קיבל את הקרדיט? תשעה מחזורים, ותראה כמה נמצא פה הלך. נו. נו, אז למה אתה... מה הלך? הלך הוא מאמן? הוא מנהל מקצועי. מנהל מקצועי, אבל עדיין לא מאמן. האינסטנציה המקצועית הבכירה ביותר במועדון. אבל הם מדברים על גיא לוזון עכשיו. אנחנו מדברים על גיא לוזון, שהעונה נרסה פה בגללו, וצריך להגיד את זה. הוא לקח פה את ההחלטות שפירקו את מכבי חיפה. הבעיה הכי גדולה במכבי חיפה בשבע שנים האחרונות זה הזמן תגובה. שהזמן תגובה פה הוא פשוט איטי ברמות מטורפות, בקבוצות קטנות, בלי להעלי וצדוק או את רובן או את אריק, קבוצה קטנה עד מחזור 7-8, נראית קטסטרופה, המאמן הולך הביתה. במכבי חיפה, מחכים עד מחזור 20, עד מחזור 18, שהקבוצה כבר בים, שוחה כבר מדדו להטליט הלא חזור, אז נזכרים לעשות משהו. וזה הבעיה פה, שלא מגיבים בזמן, ועם שנה הבאה, מחזור עשירי. יש בחירים במועדון שהולכים לים, אנחנו יודעים שהם נמצאים בים לא מעט. בסדר, גם המשרדים עברו לים, שזה יהיה עוד יותר קרוב. קרוב.
שממש איך... לא, יש את הפסי רכבת, זה המזל, יש את הפסי רכבת בפיוט. לא, אין פסי רכבת, הם בצד של הים, ליאו. כן? שמעתי שהם מועדי הפועל חיפה הולכים לעשות הפתעה למכבי חיפה, לזרוק... אתה יודע מה ההפתעה תהיה? אם הם יצליחו למלא את היציע, הם מדברים כל כך הרבה מועדי הפועל חיפה, אבל עוד לא ראיתי אותם ממלאים יציע. שהם מלאו את היציע, שהם מלאו את יציע האורחים, הם מדברים הרבה, אבל אין כמויות. אין כמויות. אין להם יותר מ7-8 ברוטו, ו10 ועם חיילים. ברוטו, מה זה ברוטו? טרה. לא, יש להם 7-8 ועוד קולות החיילים. מה עם עלות מעביד? מצביעים בחול. זהו, אין, זה מה יש. אי אפשר להוציא מים ממה שאין, אבל עם כל הכבוד שלהם, הם בעונה פי אלף יותר טובה. ואתה מקנה בהם השנה, אל תגיד שלא. תגיד חד משמעית, חד משמעית. תקציב של קיוסק בקריית חיים, מקום רביעי עם אופציה לגביע. איפה אנחנו? אתה יודע במה אני מקנה בשחקנים של הפועל חיפה, שהייתי באמת בכל הדרבים, באהבה שלהם אחד לשני. אתה רואה שהם חדר הלבשה והם חברים אחד של השני. אבל זה ניר קליגר. זה מה שחסר. נכון, זה לזכותו. זה לזכותו. צריך לדעת איך לחבר את הקבוצה ואת השחקנים. בואו לא נשכח שבטרומונה, שהפועל חיפה התחילו בגביע טוטו, וכבר דיברו שקלינגר לא יישאר הרבה זמן. הוא עשה את השינוי במשחק נגד אשקלון, שירד מהשלושה בלמים. זה לזכותו גם. תדוק, ברגע שיש בקבוצה היום רק צוות זר, מי לפי דעתך יכול לקבל תפקיד וצריך לקבל תפקיד ישראלי, שיהיה הדבק. לא, יש את איתי, מה זאת אומרת? איתי יש לו תפקיד מאוד גדול במכבי חיפה. איזה תפקיד? הוא עוזר מאמן והוא הדבק. הוא הדבק בין הנוער למי הוא מדביק. זה לא קורה. אבל זה לא קורה. רגע, יש פה ביקורת של צדוק מלכה. לא ביקורת, שאלתי איזה דבק. עלית עם עוד אחד, אתה מותח ביקורת, אתה הלכת לא מותח ביקורת. אני לא מותח, שאלתי איזה דבק. לא, היה פה צליל של... לא, נכון. לא, הלך, שהוא מינה את איתה. שאלתי איזה דבק. אני מרגיש את זה בקורת. לא, אתה עזוב, אתה סכסוכים עכשיו. אני מרגיש. שאלתי איזה דבק, אתה אומר לי דבק. מה, לא נכון, לא הבנת פה בצליל של הדיבור? אני חושב שאיתי מרדכי שמינו אותו, חשבו שהוא יהיה מין סוג של גשר בין הזרים לישראלי. אני לא יודע מה... ליאור, לא היית מביא את רוסו? את רוסו? מיד. אודי, אודי, אי אפשר להגיד... רגע, יש לנו איתות מבאר שבע. שם כזה או אחר, כי יש הרבה שחקני עבר שיכולים לחבר את זה. עזוב. צדוק מלכה, ליאור שלום, אודי דן דף הפייסבוק, מכבי חיפה כל אוהדים, דבר יש לנו איתות מבאר שבע. איציק אלפי, וואן, אהלן, ערב טוב. הלאה, חברים, ערב מעולה. אולי למדו בבאר שבע את מכבי חיפה איך יוצאים ממשבר. באר שבע משבר, כל השנה יש להם קומץ, תראה כמה, מה קרה להם השנה, והם יוצאים מזה, הנה, ניצחו עדיין מקום ראשון. מה קורה אצלכם? תשמע, אין ספק, בהפועל באר שבע הצליחו לרשום לרווחה אחרי הניצחון על קריית שמונה, ניצחון גדי וביכולת חלשה מאוד, אין יותר מדי לברק בחר. תודות לחיימוב. אבל הם הצליחו לרצח, להשיג ניצחון, שהוא קודם כל חשוב לביטחון העצמי של השחקנים שאנחנו ראינו שהוא היה אתמול ברצפה, ואני יכול להגיד לך שיכול להיות מאוד שאם הפועל באר שבע הייתה פוגשת את קריית שמונה אחרי שמכבי תל אביב מנצחת, אני חושב שהיה לה מאוד מאוד... איציק, גם מיכאל אוחנה נושם לרווחה? למה הוא לא משחק? מיכאל אוחנה עכשיו פצוע בברך, עבר אתמול בדיקת MRI, יש חשש קל אצל ה... אצל הקרובים שלו בנוגע לתוצאות של הבדיקה. הוא יגן על... תגיד לי, מה קורה איתם שם? הם מבצעים כל כך הרבה שחקנים מבצעים שם. אם הוא פצוע, הוא כבר חתם פה, מה? אין פה מה. סתם, רק בריאות למיכאל אוחנה קודם כל, והלוואי ויגיע למכבי חיפה. והוא רצוי כאן בחיפה. הוא רצוי מאוד, והוא יגיע. עכשיו תראה, גדי, ברמת העיקרון מיכאל אוחנה, אנחנו יודעים שעדיין הנתק עם הפועל באר שבע עדיין נמשך איתו. הצדדים נמצאים במצב די מנותק, מבוי סתום אפשר לקרוא לזה, ואני לא חושב שזה יקרה בזמן הקרוב, איזושהי סולחה או משהו כזה. אנחנו נצטרך לחכות ולראות, אבל נכון עכשיו כל העניין הזה בעצם משחק לידיו של מיכאל אוחנה כל עוד הוא לא בסגל, ונצטרך לראות איך העניין הזה ייפתר, כי נכון לעכשיו זה נראה שזה הולך לכיוון פרידה בקיץ, אבל... אם אנחנו רגע נחזור לניצחון של הפועל באר שבע אתמול, זה בהחלט גדי נתן להם המון המון ביטחון לקראת האישה. כן, אבל זה לא יספיק לפלייאוף, איציק. זה לא יספיק. ברור שזה לא יספיק. אני יכול להגיד לך, לא רק נגד ביתר ירושלים ומכבי תל אביב, אלא גם נגד בני יהודה, מכבי נתניה והפועל חיפה. אם הפועל באר שבע תמשיך לשחק כמו שהיא משחקת עכשיו, הם עלולים לאבד לא מעט נקודות, ויודעים את זה. הם מקווים שטוני מוקם יוכל לחזור לכשירות מלאה, ויוכל באמת לחזור... אם לא אפשר, אנחנו ניקח אותו בחיפה, אין לנו שום בעיה פה לקחת את טוני וקמי, תאמין לי, הכל בסדר. גם את חנן סרמן אין לנו בעיה לקחת.
מכבי חיפה, אישית, אני גם רוצה לעזור למכבי חיפה, אבל איציק אלפי, אתה אובייקטיבי, אתה מבאר שבע, אימור שלך לדרבי הערב, תוצאה בחיפה? 2-1 מכבי חיפה. מאיפה האופטימיות הזאת? יפה, אודי דן, מה אתה אומר? 0-0 רב שערים. אתה תבוא למשחק הערב? לא, אני סיימתי. מה סיימת, אודי? מה זה, מה קרה לך? אנחנו החלטנו שאנחנו סיימנו. סיימתי אחרי... רגע, ובבית לא תראה בטלוויזיה? לא תצפה? יש בוויבה תוכנית שאשתי רואה בדיוק בתשע. איזה, אולי אנחנו רואים אותה תוכנית. רסיסים, רסיסים. על קפה הבא, טוב. נשלח לך בוואטסאפ. מים לילה, איזה יפה היא. אודי, להתקן אותך? סלח לי ב-SMS. אודי, אודי, מה אתה אומר על כל הקטע של ה... רגע, רק נאמר לאיציק אלפי. וואן, איציק יקירי, תודה. תודה, חברי. שיהיה ערב טוב. אבל אנחנו חייבים לסיים, אז מילה אחת... רק שאודי יתייחס לקופים, שהם לא מתכוונים לעודד היום. מה אתה אומר על זה? זכותם המלאה. אני גם חושב. זכותם. אני חושב ש... אבל היו צריכים לרבות. טיפה בים, תודה רבה, מאוחר מדי. איפה היית מחזור עשירי? לא מעניין. אודי דן, מת לפפס ומכבי חיפה כל עדים דבוס, שמחרים את המשחק הערב. אני קורא לך, תבוא למשחק, בואו בהמוניכם. בואו. יש בוטנים? מה? יש בוטנים? זה תלוי בך. תודה רבה וערב טוב, אודי. ביי, להתראות, ביי. הפסקה קצרה וחוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. כן, אתה בשידור חי, אתה רוצה להגיד לנו על התפקיד שאתה מקבל? מה? כי אתה תומך באלח, זה נראה לי מוזר קצת. אני לא מקבל שום תפקיד. ציון ישב פה אתמול, אתה יושב פה. ואני אפילו לא מכיר את אלח, מעבר לזה שאמרתי לך פעם אחת, ראיתי אותו. ליאור מכיר את אלח מצוין. לא. איך הוא? ספר לנו את אלח. אחלה בן אדם, באמת. כן, באמת? בן אדם יהלום. יהלום של בן אדם. ואם הוא לא יצליח להציל את מכבי חיפה, אני כבר לא יודע מי יצליח. מה הוא מספר לך? לא, מדבר איתי על ישראל, על החיים, אני לא מדבר איתי על כדורגל. באמת, אני לא חושב שבמקום שלי, לבוא להגיד לבן אדם שהיה שחקן 13 שנה בליגה ההולנדית הראשונה, ללמד אותו כדורגל. אם הוא ישאל אותי, אני אענה, בינתיים הוא לא שאל אותי, ואני לא מתכוון לתת לו עצות. אם הוא ישאל, אני אגיד. הוא רוצה להישאר כאן? בטח. הוא יש לו שתי ילדות קטנות, הוא הביא אותם לגור פה. זה אומר שהוא רוצה להישאר. מה רב ישראל, אה? הכל טוב בישראל. שם בכמר בהולנד כפור. הוא גם מאוד אוהב את חיפה. בכל אירופה כפור. לצערו הוא גר בהרצליה בגלל הבית ספר הבינלאומי. העצב היחידי שלו זה שהוא לא גר בחיפה. אתה מבין? גם הוא לא גר בחיפה. לא, הוא לא יכול. יש לו ילדות קטנות. הם צריכים ללמוד. בסדר, בסדר. הוא אומר שזה העצב היחידי שלו. טוב. זה מה שמעציב אותו? התוצאות לא? מעציבות מאוד. בטח שמעציבות. בטח שמעציבות, אבל... אימור תוצאה שוב? אני לא חוכמה נגד מכבי חיפה. 1-0 ככה בטעות. מה אתה אומר, צדוק? מה, בדרך כלל אני לא מתלבט, אבל אני אלך עם ליאור 1-0. אבירם? אל תפחד, אבירם. וואלה. אתה ניתקת את עצמך, לא שומעים אותך. לא מעניין ולא רלוונטי. אני מצטרף לאבירם, אני לא מאמר את תוצאי הערב, זה כל כך משחק די, אבל אתם יודעים מה אני אומר? נתראה הערב, בשבע בפריגל. לא, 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 נו, מה אתה פוחד? אני אגיד, זה עוד מעט. תגיד, נו, מה עוד מעט? שעתיים עוד מעט. הוא יגיד עוד שעה 3-0 למכבי חיפה, כמו שהוא אומר לפני כל משחק. תבין איך אתה בורח. אני רק אומר שהגמר יהיה רעננה, קריאת שמונה, למי שמצטרפים לנו עכשיו בתר ירושלים נגד קריאת שמונה, פול חיפה, פול רעננה. אולי נעשה את הגמר בירוחם. מה שאתה אומר? את מרכזיתי עומר דמרי, מבוקש על ידי הפועל. זהו, ביתר בגמר. ביתר בגמר. כי אמרת. אני גדי, אשמחה לכולם ערב טוב, להשתמע. גדי, תהנה.